אני מצטער שעזבתי אותך. בסדר, עזוב, נשכח, מת. לא מת. אתה צודק. אני הייתי בנתק הרבה יותר מדי ארוך מהמשפחה. זה לא בסדר. אני מצטער על זה. אוקיי? אני רוצה שתדע שזה לא יקרה עוד פעם. אביאל. אתה לא מסוגל להתמודד עם קצת רגשות, אה? יופי, יופי, יופי. אוף, כמה גזים.